שלום לכולם. הגעתם שוב לפודקאסט הגיאופוליטי של אריאל מרום ואורי ברקוביץ'. בימים האחרונים היו כמה אירועים מאוד יוצא דופן בציר של ישראל, איראן וגם ארצות הברית, שאולי מצביעים על כך שאחרי אופוריה בעקבות כמה הצלחות ישראליות, האויב סוגר עלינו. אנחנו מדברים גם על הפגיעה של הכתב"ם בבית ראש הממשלה, גם על הגיוס של הסוכן בישראל על ידי האיראנים, וגם על ההדלפה לכאורה של המתקפה האמורה של ישראל באיראן על ידי ארצות הברית, שהדליפה כנראה את הפרטים האלה לאיראן. אריאל, אז מה? האויבים סוגרים עלינו, האמריקנים מפריעים לנו, מה קורה כאן? אני חושב שאנחנו נכנסים בעצם לפאזה השלישית הרצינית ביותר והחשובה מבחינה אסטרטגית וגיאופוליטית, החשובה ביותר עבור ישראל, בעצם בעימות ישיר, רחב היקף, מול ראש הנחש, שזהו האיראן. אנחנו הצלחנו מול חמאס ומול חיזבאללה, אנחנו בעצם עושים עבודה טובה, צהל עושה עבודה מצוינת, שירותי ביטחון שמסייעים, בגדול המלחמה, המערכה הגדולה הזו מתקדמת עם תוצאות יפות מאוד. חיסלנו תשתית של החמאס עם כל ההנהגה שלו כמעט, חיסלנו את תשתית של חיזבאללה ברובה ואת כל ההנהגה הבחירה שלהם וגם את הרובד הביניים, שזה מאוד חשוב, זה גם פגיעה משמעותית מאוד, אבל מבלי לסיים את המלאכה הזו ולפגוע ולהרוס את האויב המרכזי שלנו, שזה המשטר האייתולות באיראן, אנחנו לא ננצח כאן, אנחנו לא נצליח לשים נקודת ניצחון, אלא להרוויח שוב פסק זמן עד לשלב הבא, עד למערכה הבאה. ולכן הפגיעה באיראן, התקיפה באיראן צריכה להיות מאוד משמעותית, לא רק נגד מטרות כלכליות של איראן, צריך ממש למוטט את משטר האיראני, וכמובן יש כוחות שפועלים נגדנו, כולל בתוך בעלת בריתנו, ארצות הברית, יש שם כוחות שהם לא רואים עין בעין מלחמת חורמה במשטר האיראני, שיש סיבות, שוב, גיאופוליטיות, גיאוכלכליות, שהן מפריעות לשיקולים האסטרטגיים שלנו של ישראל. וכאן בעצם על כל המפה יש את הפגיעות קטנות אמנם שספגנו בכנף, אבל אשר מעידות על עומק הבעיה והתמודדות שלנו לפרונט הזה הרבה יותר רחב מאשר רק מלחמה בצפון או רק מלחמה בעזה. בתוכנו יש גם גורמים עוינים ויש לטפל בהם. עכשיו לגבי הסיפור הזה של סוכן, הוא לא בדיוק סוכן, זה משטאפ קטן, כן, צריך להבין, שמדובר בסך הכל באיש מפוקפק, עם רקורד מאוד בעייתי, אבל עדיין הוא הפעיל אותו על מנת לבצע פשעים כאלה ואחרים, או משימות כאלה ואחרות. הנזק יכל להיות הרבה יותר משמעותי, אילו היה מדובר בסוכן יותר בכיר ויותר מקצועי. למשל, יש שמועות שאיראנים מחפשים לפגוע בבחירים בישראל, כולל בנשק הלא קונבנציונלי, בנשק למשל כימי או ביולוגי. עכשיו, דבר כזה יכול לרסס תכלס כל אדם, אם הוא מגיע לנקודה חשובה, לאיזשהו כנס בתל אביב, כנס כלכלי, ועידה כלכלית, או בכל נושא אחר, איפה שנוכחים שרים בכירים, ולפזר איזשהו מתקן קטן, שאי אפשר במכונת שיקוף לעלות עליו, כן? גז בתוך זכוכית, אי אפשר לעלות על זה במכונת שיקוף. אם הוא עושה דבר כזה ופוגע בסמוטריץ' ופוגע בבן גביר, מבחינתם זה יהיה ניצחון מאוד משמעותי, כמובן חס וחלילה, אבל גם היערכות כזו קיימת, ואנחנו צריכים להבין שבתוך ישראל, תחת הסוואה, פועלים עשרות, אולי מאות סוכנים ומשטאפים שמופעלים. שוב, איראנים, איך בדיוק, באיזה שפה הם יתקשרו איתו? אם אנחנו נחשוב, למה אף עיתונאי לא שאל שאלה מאוד פשוטה, באיזו שפה האיראנים הפעילו את המשטאפ שלהם פה בישראל? והתשובה היא כאן מאוד ברורה, בשפה הרוסית הם הפעילו אותו, אוקיי? לא בעברית בטוח, בשפה הרוסית הוא הופעל, שהשב"כ יענה. כן, לא, אתה לא יודע בוודאות, אתה מניח.
אני מניח, ואני חושב שטוב, טוב היה עיתונאי כלשהי שואל את איש שבק שהגיע ולהתראיין וסיפר על זה, או איש משטרה שהתראיין בנושא, באיזו שפה הופעל המשטאפ הזה? באיזו שפה אפילו? הרי הם הרתו שיחות, הם עלו עליו דרך שיחות. כן. אז אוקיי, באיזה שפה הייתה התכתבות בוואטסאפ, או דרך טלגרם, או דרך סיגנל, זה לא משנה. באיזו שפה הם הפעילו אותו? ואז יהיה ברור מאוד מי עומד מאחורי זה. זה מטה כן. לא באיראן ישב, זה מטה ישב במוסקווה סביר להניח, או תקשוב, מערכת התקשוב שלהם, שתקשרה עמו. סביר להניח, אולי בטורקיה, אבל סביר להניח שלא דרך איראן ישירות. אבל מדובר בסוף בדג רקק, זאת אומרת, עם כל העבר המפוקפק והרקע הפלילי. מדובר ב... יש אולי טענה שאם זה סוג הסוכנים שהאיראנים מסוגלים לגייס כאן, אז מצבנו טוב, לא? לא. מה אתה אומר? ואם זה רק ניסוי כלים, ואם יש להם עשרות סוכנים, ואם נשק כימי כבר נמצא בישראל, אז פה הם קשלו, אז בפעולה הבאה הם יצליחו, זה עניין של סטטיסטיקה. זה כל העניין, כמה סוכנים, כמה ידיים יש לך פועלות, וכמה מהם הם יותר מקצועיות, וכמה מהם יודעות לחדור יותר עמוק, ומה אם סוכן שלהם כבר הגיע לכנסת והתמין בתוך משכן הכנסת איזשהו רכיב שיודע לפזר נשק ביולוגי. מישהו יכול לתת על זה ערבות שזה לא כך? היו מעט מקרים כאלה. האם שב"כ יכול לתת ערבות על זה שאין דבר כזה? היה את התיאטרון ברוסיה, נדמה לי, שהיה מעורבות של גז, אבל בסך הכל זה לא סוג הפעולות שמבצעים. בדרך כלל פעולות... מה זה לא סוג הפעולות? רוסים הרילו בבריטניה באמצעות גז נביצ'וק על אדמת בריטניה, בפומבי עשו את זה, כדי בעצם להראות, הם אפילו לא ניסו להסתיר את הסוכנים שלהם. מה זה לא סוג הדברים שלא עושים? בוודאי שלא עושים. משטרים כמו רוסיה ואיראן, בוודאי שלא עושים את זה. אבל בדרך כלל השימוש בסוכנים נועד כדי לחדור לרשתות כלכליות, רשתות חברתיות של פוליטיקה, של כלכלה, ופה מדובר באישוליים, אז כמה נזק הוא כבר יכול לעשות? לא, שוב, אנחנו יודעים רק על מקרה בודד, אנחנו לא יודעים על כמה הם חדרו באמת, כמה אנשים הם מפעילים באמת, כמה מהם מפעילים רוסים ולא איראנים במישרין, אוקיי, אנחנו לא יודעים, זה הכל נעלמים מבחינתנו. זה דבר ראשון. דבר שני, נכון שמחדירים לכלכלה ולמדע ולטכנולוגיה על מנת לגנוב סודות טכנולוגיים, על מנת לגנוב סודות מסחרים, ובכל חברות ישראליות גדולות, לפי מה שאני יודע, היו לרוסים משטאפים ברמה כזו או אחרת, בכל חברות כולל ביטחוניות, למרות שצריך לעבור סיווגים ביטחוניים ואני יודע על מה מדובר. שנסו למוסקווה ומסרו הרבה מאוד דברים. הרבה מאוד טכנולוגיה ישראלית, כולל ביטחונית, זלגה למוסקווה במסלול הזה. וגם דרך מדינות סובבות, זה לאו דווקא היה במישרין דרך מוסקווה, זה יכל להגיע גם דרך אזרבייג'אן וגיאורגיה ואוקראינה. הרוסים השתמשו בכל האמצעים העקיפים גם כדי לחדור ולהיכנס ולייצר קשרים כאלה ואחרים. אבל כרגע זה לא כל כך משנה. משנה דבר אחד, שהיה להם משטאפ פשוט, שהם ידעו להפעיל אותו עבור משימות יחסית בדיחה, כן? אבל לך תדע, אם הוא היה מצליח, הם, לדעתי הם פשוט ניסו עליו כלים של תקשורת והפעלה. זו דעתי. כן. שהם פשוט השתמשו בו כדי להתנסות איך להפעיל את סוכנים. והסוכנים המרכזיים שלהם הם עדיין רדומים, או שהם מופעלים על גל שקט מאוד, והשבק טרם עלה עליהם, ואני לא סתם עם תמונה של תחנת כוח אורות רבין מאחוריי, כי למקום הזה, באזור הזה, הגיע כתבם לאחרונה, כן? ופגע בבית ראש הממשלה. מה סיפרו לנו? שהיה איזשהו כתבם, שטס בערך 200 קילומטר ממקום שהוא גר בלבנון, והגיע ישר לחלון של ראש הממשלה בקיסריה, כן? אורות רבין זה... אורות רבין... זקרוי דביר, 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 זקרוי. אני מצטער. שהגיע ופגע ישירות בבית ראש הממשלה בקיסריה. צריך להבין שלחיזבאללה אין מערך לווייני. גם לאיראן אין מערך לווייני. והמזלט הזה טס בגובה נמוך.
זאת אומרת, הוא לא יכל להתביית על חלון של בית ראש הממשלה מבלי, להערכתי, יכול להיות אני טועה, אבל להערכה שלי, הנחה שלי, שמישהו הכווין את המלט הזה מהקרקע ישירות לביתו של ראש הממשלה. ושהמומחים מחיל אוויר, מנון מם, יגידו שלא, זה לא נכון, ומה שנקרא בידע המקצועי שלהם, יסתירו את זה. אני מאמין שמישהו סייע למלט הזה לפגוע בבית ראש הממשלה, והסוכן והמשטאפ הזה כנראה לא היה ערבי, כי כנראה ערבי לא יכל להיכנס לקיסריה, ולעמוד במרחק של קילומטר אולי מבית ראש הממשלה ולהכווין לייזר. כן, אתה יודע, יש לייזרים כאלה, כמו כן. את לייזר, כן, אבל חזק הרבה יותר, אני לא זוכר כמה מיליוולט זה, אבל זה משהו יותר חזק מהרגיל, שיכול לפגוע עד קילומטר בלי בעיה, והוא בעצם עושה סימון למערכת של מלט, שיודעת לזהות גם מגובה נמוך, את ההכוונה של לייזר ולפגוע במטרה. וככה זה היה, כי GPS לא עובד בישראל, יש מיסוך, ו-GPS לא יכול להכווין מלט 200 קילומטר לחלון 2 על 2 מטר, אוקיי? אין אפשרות כזו טכנית. אז מישהו עמד עם לייזר ופשוט סימן את בית ראש הממשלה. מי זה המישהו הזה? זה אותו רוסי שכמו שאתה אמרת שהוא היה מפוקפק וללא קשרים וישב בכלא או לא יודע מה. כנראה שלא, זה מישהו היה יותר מתוחכם ויותר שעבר הכשרה מקצועית יותר. וכמה יש עוד כאלה? וכמה יש כאלה שמכוונים את הטילים על תחנות כוח אורות רבין? ותחנת כוח אורות רבין מייצרת כ-40% מחשמל בישראל, ויש שם גנרטור מימן, ומה יקרה אם יפגעו שאין לו חסינות, רק כיפת ברזל מגינה עליו. ואם מלט כזה יגיע לגנרטור מימן, יהיה לנו פיצוץ קטן מימני פה. זה גנרטור בגודל של 4 קומות, ובטוח תוך חצי שנה לא נתקן את זה. אז יש הרבה דברים שתקשורת כמובן לא מדברת על זה, כנראה גם לא יודעת, כי לא כל העיתונאים מבינים בדברים האלה, ויש צנזורה שלא מאפשרת לדבר על הכל, וזה בסדר, כי אנחנו מצויים בזמן מלחמה. אבל אל לנו לנוח על זרי דפנה, ולהגיד שאנחנו מצליחים והאויב הוא מטומטם. האויב הוא כנראה לא כזה מטומטם, האויב מחפש לעקוד בנו באופן אסטרטגי, וזה משמעות לפגוע בבחירי, בפוליטיקאים בכירים, בוודאי שסמוטריצ'ים, בן גביר, ישראל כץ, הם כולם מטרה עבורו, המטרה מאוד נשחקת, והם אם יצליחו לפגוע בהם בכנסת ישראל באמצעות גז נביצ'וק, הם ישמחו לעשות את זה, ישמחו לעשות את זה. התרחישים הקיצוניים האלה אבל בדרך כלל לא קורים, זאת אומרת יש איזשהו מאזן אימה שאומר, נכון אנחנו מנסים לפגוע אחד בשני באופן מאוד רציני, אבל שים לב, בסכסוכים, כולל סכסוכים יותר רחבי היקף מאשר שלנו, זה לא דבר של מה בכך לא לפגוע, אתה לא רואה כזאת פגיעה בסמלי שלטון, בפרלמנטים, אתה לא רואה כזאת פגיעה בתחנות כוח, אפילו שהאיראנים תקפו בנחיל כתבאמים את הרמקו, ופגעו ב-50% מתקופת תפוקת הנפט של סעודיה, הם פגעו במפעלים מסוג מסוים, לא היה נזק סביבתי גדול, הפגיעה הייתה של 50%. זאת אומרת, הייתה פגיעה מאוד קשה, שפגעה גם בכלכלה, ולקח הרבה זמן לתקן את זה. אבל לא ראית פיצוצים, אתה יודע, כמו שישראל עשה בתימן, איזה משהו גדול וגרנדיוזי, או משהו okay. שקרה בביירות לפני כמה שנים, שהיה שם פיצוץ בדיוק, של המחסן של חזבאללה. אז זה בדיוק, אתה בעצם אומר שני דברים. בינתיים זה לא קרה, כי כל מה שאמרת, זה אפשר להוסיף לזה מילה, בינתיים זה לא קרה. זה דבר okay. ראשון. דבר שני, אחרי שישראל, כמו שאתה אמרת, הפציצה את הבזן בתימן, האם זה נותן לגיטימציה לאיראן להפציץ את בזן באשדוד, בתי זיקוק באשדוד? למה לא? זה נותן לגיטימציה מבחינתם. כי יש מאזן כוחות שכבר עכשיו, ולא מדגישים את זה הרבה. זאת אומרת, ישראל היא סוג של אנדרדוג, אבל יש דברים שישראל היא לא אנדרדוג. זאת אומרת, הצד האיסלאמי מקבל כבר הרבה מאוד שנים את זה, שהם חוטפים יותר חזק מאיתנו, יש להם יכולת, יש להם סיבולת יותר גבוהה,
יש להם כן. ערך, אולי ערך שונה לחיי אדם, יש שטחים יותר גדולים, יש הרבה יותר אנשים, אבל שוב, אני כל פעם אומר שאני לא זוכר אם זה היה בסוף 20 או 21, הייתה תקופה של כמה חודשים שאנחנו פגענו באיראן על בסיס כמעט יומי, והם כמעט לא הגיבו חוץ מהמתקפה על ה... שהם כמעט הצליחו לשנות את... במתקן מים ישראלי את הנושא של... של כלור. שהם כמעט הגיעו לזה, והם יכלו לעשות הנזק, אבל הנזק לא נעשה, ולא ברור אם הם לא רצו, או שבלמנו אותם, אני לא יודע, אי אפשר לדעת מה באמת קרה שם. זה הדבר היחיד שהם ניסו לעשות, אחרי שהוצאנו להם מכלל שימוש את הנמל המרכזי שלהם, ועוד פגענו בהרבה תשתיות אחרות. אני אומר לך, זה היה כמה חודשים, אוקיי, שכל יומיים שלושה, הייתה פגיעה רצינית, והם הבליגו. אוקיי, אז יש פה כמה הסברים. קודם כל, לא היה דובר על מלחמת הישרדות. כרגע המצב הוא שונה. לאחר שאנחנו חיסלנו את נסראללה, מי חשב קודם שישראל תעיז לפגוע בנסראללה באותן שנים? אף אחד לא עיז, אף ראש ממשלה, הייתה יכולת לישראל לחסל את נסראללה לפני עשור? הייתה יכולת לישראל לחסל את נסראללה, אילו היו רוצים. למה לא עשו? כי היה באמת, הייתה משוואה, של מה שאתה קורא מאזן אימה, וזה נכון, עד רמה מסוימת, אבל נכון לעכשיו אנחנו ניצבים בנקודה האסטרטגית, האסטרטגית שלה, ואנחנו הולכים, איך ראש הממשלה קרא למלחמה שלנו? במקום... מלחמת התקומה. תקומת ישראל זה משהו שלא היה 2000 שנה בדיוק. אז הוא בעצם בשם המלחמה מרמז שהולכים על מהלך הגדול לשנות, שוב, כדבריו, לשנות את המציאות ל50 שנה הבאות מבחינה ביטחונית ואסטרטגית באזורנו כולו, ואני תומך לחלוטין בזה, ולכן אני חושב שצריך להכות באיראנים בכל העוצמות שיש לישראל. איראנים מבינים את זה, הם מבינים שהם על זמן שאול, ולכן צריך חובה לצפות מהם, שהם מעתה יפעלו גם הם אחרת. זה בדיוק העניין, זה שהם לא רצו לעשות משהו לפני עשור, או עשור וחצי, זה לא אומר שהם לא יעשו את זה עכשיו, זה דבר ראשון. דבר שני שהוא יותר חשוב אפילו, סביר להניח שאיראנים בעשור הזה, ואנחנו יודעים את זה, אנחנו כבר הרגשנו את זה, צברו נשק וטכנולוגיות ואמל"ח כזה או אחר, שלא היה להם לפני עשור. הם חושבים שהם עלולים לאיים עלינו באופן אסטרטגי, בהשמדה של ממש, ואי אפשר לזלזל. אז האיום האסטרטגי הוא בדרך כלל מורכב שוב מכמה רובדים. הרובד הצבאי זה העליון שלו, זה פצצה גרעינית על גוש דן. רובד הביניים שלו זה פגיעה בתשתיות חיוניות ביותר, כמו תחנת כוח, כמו אסדת גז, אוקיי? והרובד הנמוך יותר, אבל סמלי מאוד, זה פגיעה בפוליטיקאים בכירים, בסמלי שלטון מה שנקרא, והכתב"ם על קיסריה, זה בדיוק הייתה פעולה מהרובד הנמוך הזה, אבל חשוב, אילו הכתב"ם היה כן פוגע ומצליח לפגוע בראש הממשלה, איזו מכה זו הייתה תדמיתית ומדינית ופוליטית עבור מדינת ישראל. נכון, אבל פה אני חייב לומר משהו שתצטרכו להגיד אותו כבר קודם. יש איזושהי תחושה לי, ונראה לי שגם התחושה הזאת היא בעוד מקומות, שכל הסיפור הזה, משהו מוזר בו, משהו מריח קצת לא רציני. זאת אומרת, אם הם היו רוצים לעשות מבצע גדול, הוא היה נראה כמו מבצע גדול וברור. ואחרת קשה לי להבין למה, חוץ מראש הממשלה והלשכה שלו, בוא נגיד, הגורמים בתקשורת שמאוד מאוד תומכים בו לפעמים על גבול האוטומטי, הם היחידים שמתלהבים ונרגשים מהסיפור הזה. כל האחרים די כאילו מתייחסים לזה, לא מתייחסים לזה. ואני אומר, אוקיי, יכול להיות שהם לא אוהבים את ביבי, להביא... אבל גם יכול להיות שכולנו מבינים שיכול להיות שהיה כאן משהו אולי לא בדיוק כמו שאנחנו חושבים, אולי הוא לא רציני, אולי זה רמז, אולי זה כאילו, אל תתעסק, אל תאימו על הבחירים שלנו, כי אנחנו יודעים איפה אתם, או אנחנו שולחים כתבם לביבי, אבל אנחנו אורי. בעצם רומזים שאנחנו יכולים להגיע לאורות רבין. אורי, זה הכל רמזים, זה תמיד הכל מניפולציות, כי שוב, אנחנו מדברים על גיאופוליטיקה, אנחנו לא מדברים על פעולות מסוימות
קונקרטיות וכאלה ואחרות. אבל אתה מבין, אפשר לעסוק בקונספירציה הזו אין סוף. גם שבק לא התייחס ברצינות למה שסוכן שמפניה שלהם סיפר להם. ואיך זה הסתיים אנחנו יודעים. השבק לא התייחס ברצינות למה ששמפניה סיפר. השבק לא התייחס ואמן ברצינות למה שתצפיתניות סיפרו. ומה זה עלה לנו? אז אי אפשר לעשות השלכות, אנחנו לא יודעים מתי זה רציני, מתי זה לא רציני. ומה אם שוב, אני אגיד לך, שהקדבם הזה, שהוא מאוד בעייתי, שהוא מורכב מסיבים פחמן, שמקם שלנו לא עולה עליהם, שהוא מצליח לטוס מאות קילומטרים על גובה נמוך, הוא היה חמוש לא בנשק רגיל, אלא בנשק גרעיני קטן, והיה פוגע באורות רבין בתחנת כוח, גם כך אפשר לעשות, אולי זה רק ניסוי כלים, של יכולת החדרה של מלאט הזה, אולי בכוונה הם בחרו... זה מה שאמרתי. זה אחת האפשרות שהעליתי בעצם. אז לכן אני אומר, אנחנו אסור לנו לא להעריך את סיכון שהוא עלול להיות בכמה רמות מעבר למה שקרה. זה נכון שהם רק פגעו, נכון לעכשיו, הם פגעו בבית ריק, מבחינת העובדות, כן? מבחינת העובדות, הם פגעו בבית ריק, ונזדקה הזכוכית החסינה, כן? הזכוכית בעובי של לא יודע כמה סנטימטרים, הזכוכית המשוריינת הזו, אז רק היא נזדקה, אז לא נורא, זה כמה אלפי דולרים, מחליפים את הזכוכית, עושים צבע חדש על ביתו של ראש הממשלה, עם קצת שפחתל ונגמר הסיפור. אפשר להסתכל על זה גם ככה, אבל אפשר להסתכל על זה בצורה הרבה יותר עמוקה, ואני בטוח שבאמן עושים את השיקולים האלה. תפקידו של האמן ושל השבק ושל המוסד, זה בעצם לקחת כל תרחיש הכי בדיוני שיש, ולהבין עד כמה הוא ריאלי או לא ריאלי. אם כתבם כזה, אם 5 קילוטון גרעיני מגיע לאורות רבין, מה קורה אז? כן. זאת השאלה הכי קיצונית שאפשר לשאול פה. מה קורה אם מלאט כזה מרסס מעל מרכז חיפה נשק ביולוגי? מה קורה אז? זה שהוא יכול לפגוע עם ראש קרב רגיל בבניין וחס וחלילה יארגו כמה שיארגו ויהיו פצועים כמה שיהיו, אוקיי, זו פגיעה מהרובד הנמוך. אבל מה קורה אם הוא מפזר איזשהו אייג'נט ביולוגי חדש שאין לנו תרופות נגדו על עיר עם 500,000 תושבים? מה קורה אז? זו השאלות הקשות. אני ספק, אני לא שמעתי אף עיתונאי ששאל שאלה כזו. זה מוזר לי. קודם כל אני אגיד לך משהו, זה לא מוזר, זה ממש לא מוזר. יש הרבה שאלות שעיתונאים לא שואלים מהרבה סיבות באופן קונסיסטנטי, וכל עוד שהציבור לא דורש מהעיתונאים לשאול את השאלות האלה, הם גם לא ישאלו, כי אתה לא יכול לשאול כל שאלה בכל מצב. אבל זו שאלה שעלולה לגעת בחיים של מאות אלפים. יש בזה אבל היגיון, כי יש שאלות שהן יחסית לא סבירות, כי אתה לא יכול כל הזמן להיות בחרדה ולהיערך לכל תרחישי הקיצון. לפעמים אתה כנראה אומר שאם הסבירות של זה תעלה, יש עניין של ניהול סיכונים ויש עניין של... אתה מתייחס רק לאיומים הסבירים ולא לאיומים הכי קיצוניים, כי אתה מניח כנראה שאיום הקיצוני יתחיל, הסבירות שלו תעלה, אז אתה כבר אולי תיתן מענה בין באמצעות פעולת מנע או הרתעה, או שאתה תייצר את הפתרון לזה. זאת אומרת, אני מנסה להגיד במילים אחרות שאני לא חושב שמחר זה סביר שיטילו נשק ביולוגי על חיפה. כן, יש פה עניין מלבד ביטחון פיזי, יש ביטחון מנטלי מה שנקרא. הציבור צריך להיות באמת לתפקד באופן יומיומי, אוקיי? ובגלל זה אנחנו עושים את זה בפודקאסט שיחסית מיועד לקהל צופים מצומצם, כן? שרוצים לחשוב ולדעת דברים מעבר למה שמספרים במיינסטרים, אוקיי? ואני מסכים עם זה שכנראה לא צריך להפחיד את הציבור הרחב שלאיראנים ייתכן ויש נשק ביולוגי שהם יכולים להטיל את גוש דן. זה בסדר. אבל צריכים גם להבין דבר אחד, ישראל כנראה קיבלה החלטה, ושוב, על פי דיווחים בתקשורת הזרה, כן? כי אני ואתה, בניגוד
לרוב הציבור, אנחנו כן קוראים המון המון חומרים שרצים ברשת. אוקיי, המון יש ספאם, המון יש פייקים, המון יש לוחמה פסיכולוגית, אנחנו קוראים טונות של כל מיני השערות בכל מיני שפות, אבל בנקודה, בישורת, במחנה המשותף, מחנה המשותף, כן? לא מחנה, המחנה המשותף של כל ההתכתבויות, יש תחושה לכולם, לרוסים, לאמריקאים, לאיראנים, לכולם יש כרגע תחושה כזו שישראל בחרה ללכת על כל הקופה. ולכן כנראה כל הצדדים ערוכים להסיר את הכפפות לגמרי. זה הסיכון הגדול. וכנראה ישראל תפעל כמה שיותר קרוב, או אפילו אחרי בחירות בארצות הברית, ואגב יש לזה קשר מובן, כן, אנחנו מבינים מדוע זה חשוב, ותפעל בעוצמה מאוד רבתית, ואיראנים, הרי בכירים ישראלים אמרו את זה, לא אני אריאל מרום, הרי הבכירים ישראלים אתמול אמרו על זה, וברור מי זה אמר, כן, השמות ידועים, שאיראן לא תהיה לה בחירה אחרת, לא תהיה לה בכלל בחירה, ולא תהיה ברירה, אלא לענות לישראל בצורה הרבה יותר משמעותית והרבה יותר חזקה, ממה שאנחנו קיבלנו לפני מספר שבועות עם 200 טילים בליסטיים. כנראה התשובה הבאה של איראנים, תכלול במקום 200, 600, 700, 800 טילים, וכנראה חלק מהטילים האלה יהיו מיוחדים מה שנקרא, ואני לא רוצה פה להרחיב ובאמת להבחין, אבל נשק כימי ונשק ביולוגי בהחלט מצוי אצל הרוסים והאיראנים, והרוסים השתמשו בנשק כימי בסוריה. כן, אז אין פה ספק שיש כל מיני סוכריות בהפתעה, וכמובן צריך להיערך, כל הגורמים צריך להיערך, בגלל זה ישראל קצת בלחץ, ובגלל זה אמריקאים שלחו שתי סוללות תחת שלהם, כן, שזה הסוללות המתקדמות והיקרות ביותר שיש, מאוד עוצמתיות, יש שם מקם מאוד ייחודי ואיכותי, שמזהה כל מטרה בגודל של כדור טניס 1,000 קילומטר, רואה, וטילים שפוגעים 200 קילומטר, ו-200 קילומטר זה בעצם מעבר לאטמוספירה, זה על גבול העליון של האטמוספירה, אז לא סתם עושים את המאמצים האלה, כנראה יש סיבות, כנראה הם יודעים משהו, אז זה בדיוק העניין, אבל פה נכנס הנושא החשוב ביותר, שמה המטרה שאנחנו שמים על השולחן. אם תהיינה פגיעה, זה עניין של המחיר שאנחנו כישראל עלולים לשלם ומוכנים לשלם, אבל מה בסוף אנחנו נרוויח? אם זה אנחנו נרוויח 1702 גרסה 2024, כן? 1701 הייתה לנו, עכשיו 1702 אנחנו נזכה, אז לא שווה, לא שווה, לא שווה כל המאמץ הזה, ולא שווה הפגיעות, אנחנו צריכים ללכת פה על שינוי אסטרטגי, אסטרטגי ברמה לבנות חוות ישראליות בדרום לבנון, לבנות קיבוצים בעזה, זה השינוי האסטרטגי שצריך לשוב אליו, לא פתרון זמני. יש לי שאלה אליך, קודם כל אני חושב שהסבירות שינקטו נגדנו השתמשו בנשק שיכול לגרום לישראל להשתמש בנשק יום הדין ולהביא להשמדה טוטלית של הצד השני, זה פחות סביר שזה יקרה. אבל יש לי שאלה אליך, אנחנו מדברים כרגע על התחממות הזירה והמצב שאנחנו הולכים לקראת הורדת כפפות. מה לדעתך קרה כאן עם ההדלפה לכאורה שהאמריקנים הדליפו לאיראן על הכוונה של ישראל לתקוף איך ומתי? אתה קונה את זה? זה לא נראה קצת כמו להרוויח זמן לפני הבחירות? זה בדיוק כך נראה. זה בדיוק כך נראה. אגב, אני קונה שמדובר בהדלפה מכוונת, כן? לא עושים אמיתית כבר... אמיתית אבל? כן, אמיתית. תראה, הצדדים תמיד מבצעים מלחמה, לוחמה, דזינפורמציה, מה שנקרא, אוקיי? על מנת להטות את האויב. אז אפשר לחשוב שזה בעצם פעולה מתואמת עם האמריקאים, של הממשל שלנו, לפזר ערפל על פני המבצע שהולך להתרחש.
בהחלט זה יכול להיות, אבל זה לא משנה. מה שמשנה, ששוב, זה רק מחזק את העניין, שקודם כל, תקיפה הישראלית באיראן תהיה משמעותית, התגובה של האיראנים כנראה גם תהיה משמעותית, האם אנחנו נגיע לשימוש בנשק יום הדין, זה אני לא יודע. ואני גם חושב שהסבירות היא לא כל כך גבוהה, אבל מבחינה הזו, מה זה סבירות גבוהה? 10% זה גבוה או לא? מבחינת אזרחי ישראל זה גבוה מאוד. ממשלה שלנו וחברי כנסת יהיו בבונקר בהרי ירושלים. ומה עם אזרחי ישראל בחולון? מה עם תושבי חולון? מה עם תושבי הרצליה? להם יש בונקרים שהם ישבו שם? להם אין בונקרים. לממשלה ולחברי כנסת יש בונקר, ולראש השב"כ יש בונקר, וכנראה גם למשפחה שלו יש מקום מבטחים. אז אני מסתכל מהצד של אזרח הפשוט, אזרח הקטן, לי אין בונקר. אני פה יישב במרפסת כנראה, כשתהיה תקיפה איראנית של הטילים, אני יישב במרפסת ויצא לשידור חי, כמו שעשיתי בפעם הקודמת. כי מה נשאר? להסתתר מתחת למיטה בחדר ביטחון ולהתפלל? אז יש כאלה שמעדיפים את זה, ויש כאלה שמעדיפים למות בראש מורם. אני נמנע כנראה עם הקבוצה הקטנה, בשידור חי אני מעדיף לעשות את זה, ולא להסתתר כמו חולדה מתחת למיטה בחדר ביטחון. כי אני לא, כי מלחמת תקומה בשבילי זה מסמל מלחמת תקומה, על כל המשמעות של זה. אז אם ככה שאלה לסיום, אם מתקפה עכשיו לכאורה אחוז לשעה, מתי לדעתך היא תקרה? אחרי הבחירות, אולי לפני הבחירות, אולי ביום הבחירות? זה לא, ביום הבחירות זה בטוח לא יקרה. אולי בגלל שזה בטוח לא יקרה, אז דווקא אולי בגלל זה זה יקרה אז. אין סיכוי. קודם כל, המבצע חייב להיות מתואם עם אמריקאים, יש לזה סיבות. סתם דוגמה, אני מפחד, אתה יודע, מהשלכות, אבל השערה של ישראל. אם אני הייתי מפקד של חיל אוויר ישראלי שלנו, או רמטכ"ל, אז הייתי שם בתוך המטוסים שלנו טרנספונדרים אמריקאים, כפתור שאפשר לשנות בין טרנספונדר ישראלי לאמריקאי, ואז הייתי ממקם לא את המטוסים בשטח ישראל שיוצאים למבצע הזה, אלא הייתי ממקם אותם בקטר, והייתי ממקם אותם באיחוד אמירויות, שזמן ההקפצה שלהם, זמן הקפיצה שלהם לתקיפה באיראן, תהיה במקום 2,000 קילומטר, תהיה 200 קילומטר. למה לא? כן? זה הגיוני לכאורה, כן? לעשות תרגיל כזה, שמטוסים ישראלים במסווה של מטוסים אמריקאים יפרסו בבחריין, בקובייט, בקטר, באיחוד אמירויות, אולי בעוד מדינות נוספות, והתקפו את האיראנים בעוצמה, במהירות, מכל אותן מדינות השכנות. הגיוני, יכול להיות מהלך כזה, יכול להיות, כן, אני שוב, זה הכל הנחות של אריאל, לא חייבים לקחת את זה כתסריט מוגמר. ואז לאיראנים לא תהיה זמן תגובה וזמן ההכנה מספיק. אבל את המהלך כזה אתה יכול לעשות רק בתיאום עם האמריקאים, אתה מסכים איתי? אתה לא יכול למקם okay. מטוסים שלך בבסיסים שלהם ללא תיאום אמריקאי. אותו דבר, יכול להיות שדווקא התקיפה לא תהיה באמצעות המטוסים, אלא באמצעות טילים שונים, טילים קרקע-קרקע, וטילים שיוט מצוללות שלישראל ישנן, וטילים אחרים מסוגים שונים מאוויר, אבל שאשר יודעות לפגוע במרחק, וכולם נערכים שישראל פתאום תעלה 100 מטוסים למעלה באוויר, ואז כולם יזהו את זה, כי לרוסים יש מקם בסוריה שרואה את בן גוריון אצלנו, וכולם מחכים לנקודה הזו כאשר מטוסים ישראלים יעלו לאוויר, אבל בסוף, בפועל, התקיפה תהיה באמצעות טילים, שוב, פרוסים בתוך הים, בתוך בסיסים למיניהם סביב איראן. אנחנו לא יודעים כיצד זה יתרחש, דבר אחד אנחנו כן יודעים, אנחנו יודעים שמערכת נונמם שלנו לפני התקיפה צריכה להיות בכוננות עליונה, זה ברור, לחכות לתגובת נגד של איראנים, אנחנו יודעים שאמריקאים חייבים לדעת מזה, כי אחרת ללא תיאום אי אפשר לבצע דבר כזה,
זה גם קשור למטוסי תדלוק, בכל מיני ליווי, בפעולות החילוץ שייתכן ונזדקק. יש פה כל כך הרבה אלמנטים צבאיים, ואני שוב, אני לא קצין, אני לא איש מטכ"ל, אין לי את הכלים המקצועיים להעריך לזה. כל מה שאני אומר זה רק מתוך הדברים שאני קורא ברשת. אני קורא דברים ברשת, מאבד אותם, מבין אותם ובעצם מתרגם אותם. זה מה שאני עושה. אז זאת האנליזה סובייקטיבית מאוד שלי, ולא מקצועית, אני מדגיש. אז אנחנו נראה כיצד זה יתרחש. אני מעריך שהפעולה הזו תצא קרוב לבחירות, כי אחרי הבחירות תהיה לנו בעיה נוספת. הנשיא החדש כמובן ידרוש מאיתנו לעצור כל הפעולה עד אשר הוא ייכנס לתפקיד באופן רשמי ומלא. זה הגיוני שיהיה לחץ כזה, הגיוני שיהיה לחץ כזה. ולכן חשוב להתחיל בפעולה לפני הבחירות. ואנחנו סך הכל שבועיים בלבד לפני הבחירות. ולכן החלון, חלון זמן הזה הולך ונסגר, הולך ומצטמצם. וזה יכול לקרות, להתרחש בכל יום בפקודה של 4 שעות. ושוב, לפי פרסומים זרים ואולי גם ישראלים בשפות שונות, שחיל אוויר נמצא שין פלוס 4. אנחנו נמצאים בכוננות של פלוס 4 שעות מרגע שמתקבלת החלטה של ראש הממשלה בלבד ושר הביטחון, כי הקבינט כבר הסמיך אותם. ברגע שהם נותנים פקודה, תוך 2-3 המטוסים או הטילים יהיו כבר באוויר, והנונמם שלנו יהיה, וההגנה האווירית הכוללת תהיינה במוכנות הכי גבוהה, במוכנות העליונה. אנחנו חיים על 3 שעות בלבד מזמן, מנקודה של התחלה מלחמת אזורית גדולה, ואנחנו גם יודעים עוד דבר, שאחרי שתהיה פקודה והמטוסים יעלו באוויר, יש סבירות שהאיראנים ילחצו על הכפתור וטילים בליסטיים, מאות טילים בליסטיים שלהם, יטוסו לכיוונה של ישראל, וכמה זמן טיסה, אנחנו כבר יודעים את זה, של טיל בליסטי מאיראן לישראל, בערך 15 דקות. אז אנחנו חיים פה במציאות של 3 שעות פקודה, ועוד 15 דקות עד להגעה של נחיל טילים בליסטיים. בקיצור, לא מספיק שעברה עלינו שנה מאוד, מאוד סוערת ובעלת הפוכות, אנחנו, יכול להיות שאנחנו עוד לא ראינו כלום, ויכול להיות שזה יקרה בקרוב. מצד שני, ושוב, אני אגיד דבר והסתייגות ממנו, אני בקשר איתך לדעתי בשנת 2018 או שנת 2019, אתה שלחת לי בשנת 2019 את מה שהרוסים עשו ב-2022 באוקראינה. זאת אומרת, שלוש שנים לפני כן. אז מצד אחד אתה מדייק הרבה פעמים, מצד שני לדברים יש את הלוז שלהם. ודברים ברור, יכולים, כן, ברור. אז ככה להרגיע את מי ששומע אותנו שלא ייכנס לחרדות. וזהו, תשמע, אריאל היה מאוד מעניין. אני לא יכול להגיד נחיה ונראה בסוף כל פרק, אבל נחיה ונראה. ושהיה מאוד מעניין, ונתראה בפרק הבא. כן, ולמשפט סיכום חשוב לומר, אנחנו כנראה עלולים להימצא בעוד פרק זמן כזה או אחר, באופרה שונה לחלוטין. זה, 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 לזה צריך להיערך מנטלית, כן? אין לנו מה לאזרחים לעשות, שוב, אין לנו בונקרים, איפה שאנחנו יכולים להסתתר 2 או 3 שנים, אין לנו יותר מדי מה לעשות תכלס, מלבד לקנות כמה שישיות של מים וכמה קופסאות של טונה, מה אנחנו יכולים לעשות ולהסתתר בחדר ביטחון, אבל מנטלית אנחנו כן יכולים להיערך, אז לפחות במקצת, כן? לאופרה אחרת. כן, כי אנחנו שנה מלחמה מול חמאס וחיזבאללה, ומלחמה מול איראן, זה עלולה להיות ממש אופרה אחרת. טוב, שמחתי שוב לשוחח איתך, אריאל, תודה רבה, ונתראה בפרק הבא. להתראות.